היי חברים, מה נשמע? קוראים לי גיא ואני רוצה לספר לכם על יונתן. יונתן ליווה אותי בעסקת נדל"ן השנייה שלי. יונתן הוא בן אדם עם נשמה גדולה ולב של זהב, איש של אנשים. וכבר מהרגע הראשון הרגשתי שאני מדבר עם חבר ותיק. באמת שהאכפתיות והאובר דליברי שלו היו מדהימים. יונתן הוא מקצוען בכל רמה חבריו. ותמיד הרגשתי שאני יכול להיות רגוע, אני יכול להיות בראש שקט. כי עצם זה שיונתן הוא זה שמלווה אותי בעסקה, אני יודע שאני אעשה את העסקה הכי טובה שלי, וכאילו העסקה היא עסקה לא שלי, אלא שלו. כאילו עושה את זה בשבילו או בשביל מישהו מהמשפחה שלו. זאת הרגשה מדהימה. אז אני יכול להגיד לכם בלב שלם, שאם יתמזל מזלכם, ויונתן ילווה אתכם, אתם תרוויחו ואתם תבינו בדיוק על מה אני מדבר. נתראה בעסקת נדל"ן הבאה שלכם.